ברוכים הבאים לסרטון ההסבר על הקורס מדעי המחשב בקהילה. הקורס יינתן במהלך הסמסטר הראשון של שנת הלימודים הקרובה, ואני שמולי קפלן שאלווה את הקורס. אז מה זה הקורס הזה? מדובר בקורס שונה ויוצא דופן באוניברסיטה. זה קורס שהמטרה שלו היא לעשות איזשהו שילוב זרועות ולתרום לקהילה ולצאת החוצה מהאוניברסיטה לרחבי העיר. הרעיון הוא לחשוף את ילדי חטיבות הביניים בעיר הרצליה למחשבים וטכנולוגיה ואלגוריתמיקה בדרך שווה לכל נפש ומהנה, על מנת להקטין פחדים, ליצור משיכה ולכוון אותם, למי שזה כמובן יתאים, ללמוד ולהתחבר לטכנולוגיה לכשהוא יקטן. אז מה יוצא לכם הסטודנטים מתוך הקורס הזה? אז הדבר הראשון הוא שזה מקנה כלים לדיבור בפני קהל. ילדים בכיתה הם קהל, אבל במסגרת חייכם המקצועיים בעתיד, רוב הסיכויים שתדרשו לדבר בפני קהל בעצמכם, לשכנע, להוביל, לרתום אנשים. זה יכול להיות קבוצות קטנות, זה יכול להיות קבוצות גדולות, זה יכול להיות העברת מצגות, זה יכול להיות להוביל ולהסביר דברים ורעיונות שלכם במסגרת העבודה וכו'. וזה ידע נרכש ששווה לתרגל אותו, וזאת הזדמנות מצוינת לעשות את זה. בנוסף, כל מי שמלמד משהו יודע אותו יותר טוב ממי שרק למד אותו. וזאת הזדמנות להבין לעומק ידע בסיסי במדעי המחשב. לא תרכשו כאן ידע חדש באלגוריתמיקה מורכבת, אבל תעמיקו את ההבנה שלכם בנושאים שונים לרמה שלא הייתה קודם, וזה ישרת אתכם בעתיד. והדבר האחרון, ואני חושב שהוא לא פחות חשוב, זה הזדמנות לעשות משהו טוב ושונה לגמרי מכל דבר אחר שתעשו באוניברסיטה. לא באים פה להרצאות, אלא מעבירים הרצאות, לא מרביצים בכם חומר ואתם משננים, ואין מבחן בסוף. משהו שונה לחלוטין. אז איך זה עובד? אז זה מתחיל בשני מפגשים שאנחנו נעשה באוניברסיטה, והם שני מפגשי הדרכה, בהם נלמד מה זה אומר להיכנס לכיתה, כדי לא לזרוק אתכם ישר לכיתות בבתי הספר. אנחנו נלמד קצת על מה האוכלוסיית היעד שלנו, מה הם תלמידים בגילי חטיבת הביניים, איך מייצרים להם עניין, איך בונים מערך שיעור, וכללים בסיסיים באיך לדבר בפני ציבור, עם דגש על כיתה וילדים, ונעשה גם סימולציה אם נצלם וידאו, וכל אחד מכם יעביר איזה שיעורון קטן לשאר הסטודנטים, וניתן לכם פידבק באווירה חיובית ומקדמת. בנוסף, נכיר לכם את כל החומרים הקיימים. לא צריך להמציא את כל השיעורים מאפס. אין שום סיבה, יש כמות לא מבוטלת של חומרים קיימים, גם באוניברסיטת חיפה וגם במקומות אחרים, וכל מה שנדרש זה להתאים אותם לכיתה הספציפית שבה אליה אתם נכנסים, ולהשתמש בהם. כך שהרעיונות והנושאים, כל הדברים האלה הם כבר קיימים מבעוד מועד. ואל תיבהלו מהצילום של האולם הגדול, הכיתות הן מאוד קטנות. אחר כך נכנסים ל10 שיעורים בבית הספר. יש 2 סטודנטים בכל חדר. אתם תתחלקו לזוגות ותלמדו בכיתות בזוגות. בכל חדר תהיה רק חצי כיתה. כלומר 4 סטודנטים לכיתה שלמה, או אם במקרה הכיתה היא כיתה, נגיד כיתת מצוינים ויש בה 100 תלמידים, אז אנחנו נאפשר לזוג סטודנטים להיכנס לכיתה שלמה. בכל מקרה, במהלך השיעורים שלכם, יהיה איתכם מורה מבית הספר נוכח בחדר. וזה חשוב. הוא יטפל בכל בעיות המשמעת והבעיות הרגשיות והבעיות של הילדים בבית ספר. אתם לא נדרשים לזה. אתם נדרשים רק להעביר חומר רלוונטי לאלגוריתמיקה ולגרום לילדים ליהנות ממה שהם עוברים וללמוד דברים חדשים. אני אהיה זמין לאורך כל הסמסטר במהלך השיעורים. אני גם אעבור בין השיעורים השונים, אני רוצה לראות איך אתם מלמדים ומה קורה,
ואל דאגה, הציון לא נקבע לפי דרגת הקושי של הכיתה, אלא לפי דרגת העבודה שלכם. אני אדבר על זה יותר בשקף האחרון. בסוף כל שיעור תקבלו פידבק מהמורה שיעזור לכם להשתפר משיעור לשיעור, ותצטרכו לכתוב איזושהי רפלקציה קצרה על מה עבד טוב, מה צריך לשפר, מה למדתם אחרי כל שיעור, ולשלוח לי, לא משהו מאוד ארוך, באימייל קצר וקולע. במהלך הסמסטר, לקראת, אני מעריך 2/3 ממנו, אני אבקש שאתם תייצרו מערך שיעור אחד חדש לגמרי, והוא יתרם למערך השיעורים של אוניברסיטת רייכמן. ואז בשנים הבאות יוכלו להשתמש במערך השיעור הזה סטודנטים אחרים שיעשו את הקורס הזה, כמו שאתם משתמשים במערכי שיעור שאנשים עשו לפניכם. לקראת סוף הסמסטר אנחנו נעשה ביקור אחד בקמפוס, משהו כמו חצי יום, התלמידים יבואו, אתם תעשו שיעור מקוצר בקמפוס, הם יעשו סיור והרצאה של איזשהו איש סגל, חלק להם תעודות ונעשה איזושהי חגיגה, זה מאוד חשוב לסטודנטים ומאוד מהנה לראות את הדבר הזה קורה, אז נעשה גם את זה. והנה אנחנו מגיעים למבנה הקורס והציון הסופי. לפני שאני מתחיל, זה קורס שבו צריך רבים השינויים והדברים שיכולים לקרות, אז שימו לב שהדברים נתונים לשינויים, פרטים סופיים ומחייבים אנחנו נפרסם בסילבוס של הקורס. 15% מהציון הסופי זה נוכחות חובה בשיעורים בבתי הספר. אנחנו מתחייבים לבתי הספר שאנחנו באים ללמד. אי אפשר לבוא בבוקר ולהגיד לא מתחשק לי, אני עייף, לא קמתי. חייבים לבוא לכל השיעורים, כמובן שאם מישהו חולה במחלה קשה, הוא לא יבוא ללמד, אבל הוא יוכל להביא אישור רלוונטי. 40% מהציון יהיה איכות החומר שאתם פיתחתם. השיעור הזה, המערך שיעור, החומרים שאתם תפתחו, וכמות ההשקעה שתהיה שם, תקבע 40% מהציון שלכם. 30% מהציון ייקבע על פי איך אתם מעבירים את השיעורים בפועל בכיתות, וכמו שאמרתי קודם, אני אנרמל את העובדה שכיתה אחת קשה יותר מכיתה אחרת. כמו שאמרתי קודם, אתם לא מקבלים ציון על היכולת שלכם להשתלט על כיתה בעייתית. או אין בונוס או ציון קל יותר למי שהכיתה שלו קלה יותר. אלא יותר מה הכנתם, איך העברתם את זה בתוך הכיתה, ואני אכנס לכל אחד מהתלמידים, לכל אחד מהסטודנטים, זוגות של הסטודנטים, לפחות לשיעור אחד במהלך הסמסטר, ואצפה כדי לראות איך הדבר הזה קורה, וגם לקבל פידבק מהמורים שנמצאים איתכם. כמו שאמרתי, כל שבוע אתם תכתבו רפלקציה קצרה, 15% מהציון זה עם הרפלקציה המשמעותית, אם היא רלוונטית, ואנחנו נכוון אתכם, אתם תקבלו איזשהו מכוון למה צריך לכתוב ברפלקציה, כך שזה לא יהיה איזה משהו נסתר ולא קיים. אז בגדול, ככה הקורס הזה נראה. כמו שאמרתי, הזדמנות מדהימה לעשות משהו שונה, טוב, לתרום, להרגיש עם עצמכם טוב וגם לתרום לעצמכם. אני ממליץ בחום על הקורס.